VR, היום אנחנו ב-VR הולכים לעשות לכם סרטון מדהים. אני רק אנסה להישאר בתוך השטח כי זה מאוד קשור. אוקיי, כמו שאתם רואים פה, זה פיוס. אין לי מושג מה אני אומר. פשוט בואו נתחיל במשחק. אבל אני חושבת שאתה אותי, אני חייב להגיד. טוב, אני אשים לכם את הזה של C. אני אשים לכם את C. בגלל שאני ב-C עכשיו, אז אני אשים לכם את C. כי אני ב-C וה-C שלב... או, עכשיו שקט. שלב C הוא השלב הכי קשה, לדעתי. רואים? כבר מתתי בשלב הראשון. אבל בהתחלה השלב הראשון די קל. אני רק צריך לעשות את זה. אוקיי, יו, זה שלב די קשה, אני חייב להגיד. כמו שאתם רואים, בשלב הראשון עליו עברתי בקלי קלות. פה אני צריך לעשות ככה, להתחמק, לעשות ככה, ועכשיו יש פה את זה המעצבן הזה פה, שאני צריך להתחמק ממנו וגם לראות עליו, אבל זה שלב קל. הנה, כמו שאתם רואים, עשיתי את השלב הזה כמה פעמים. הוא לא כזה קשה. השלב אחרי זה, זה השלב הכי קשה במשחק. הנה, עכשיו זה השלב הכי קשה במשחק, אוקיי? זה השלב הכי קשה במשחק, אוקיי? יש פה שלוש שיעורים עליי, ואני צריך איכשהו... כאילו, אם אני לא זז, הזמן נעצר, אז אני צריך כאילו לא לזוז, ובשנייה הנכונה לזוז, אני אתן להם קצת להתקרב. בשביל שאני אוכל להתחמק. עוד פעם, אתן להם... אוקיי, אוקיי. זה קשה. בחיים לא הצלחתי לעבור את השלב הזה, אבל נשאר לי רק אותו. אין לי מושג מה אני יכול לעשות. יואו, אשכרה הצלחתי לעבור את השלב הזה, זה הפעם הראשונה באמת שאני אשכרה מצליח לעבור את השלב הזה. אומייגאד, זה נראה כיף. מי עוד? אוי, לא ראיתי אותו. מה אני עושה? קלטתי מאוחר מדי, בוא נגיד את זה ככה. מה, יש אותו גם? לא ידעתי. אוקיי, זה הגליץ' רציני. נראה לי זה הגליץ' הכי גליץ' במשחק. באמת, לעשות משהו עם... להרוג אותם, לא השתמשתי בזה בכלל. אם אני הורג אז אני הורג, אם לא אז לא, ואין לי פה כל כך נשק. ואני לא יודע איך אני אמור לעבור את זה, כי תסתכלו כאילו כמה עיריות ואיך אני אמור לעבור את הדבר הזה. מה? הייתי רק צריך להתחמק? אוקיי, נשאר לי אותו. בואו, אוקיי, זה היה שלב די קל. פשוט הייתי צריך לדעת מה לעשות. אוקיי, יש פה הרבה רובים, זה כבר סימן לא טוב. שהולך לקרות פה משהו... איך אני אגיד את זה? קשה. אבל כמו שתמיד אני עובר את זה... אומייגאד, לא ראיתי אותו כבר. עברתי, אני הולך לעבור את זה, אוקיי. חברים, זה קשה. מה משנה? לא צריך... יש. כמו שאתם רואים, עברתי עוד שלב. עכשיו בואו נראה איזה שלב. אני הולך לעבור. יש לי פה מעדק, אני צריך... לפגוע בו בזמן שיש לי פה עוד אנשים שמחכים לי, וזה מאוד קשה. אומייגאד, זה האנשים שהרגתי קודם. אומייגאד, לא ראיתי. ירה לי בפנים. מה הדקי שלי, תיזהר. בום! אוקיי,
מה? בום! כמו תמיד אני... עובר את זה. יו, אני גרוע עם ה... עם כוכבי נינג'ה, זה שאני הכי גרוע איתו. אבל, כמו שאתם יודעים, אני לא מוותר. ואם אני רוצה, אני אעבור את זה. כמו תמיד. כמו תמיד אני עובר את זה. או הנה. כמו תמיד, אני תמיד... אומייגאד, די, אני מפחד. אוי לא. המשך יבוא, חברים. אני מפחד. אני מפחד, המשך יבוא.